לקראת ההרצאה הזאת פתאום עלה על דעתי שזהו, מאחוריי 3 עשורים של עשייה, וזאת תהיה הזדמנות לעשות מיני רטרוספקטיבה. אז זה מיני מיני רטרוספקטיבה, ומה שאני אשתף אתכם ואראה לכם זה, אני אתחיל בעבודות בשנות ה-80, ששם בעצם נזרעו המחשבות, התמות, הדימויים, הרעיונות שהלכו והתגלגלו, והמשכתי לעבוד איתם לאורך השנים. אז המקום שאליו פניתי היה, אמרתי, אוקיי, אני אתחיל לאסוף דימויים מחלומות, מדמיונות, לנסות לעצב את השאלות שמעניינות אותי מהמקומות שנראה לי הכי כואבים, הכי כואבים והכי, זאת אומרת, להתחיל לבוא במגע עם משהו שהוא אני, ובעצם אמרתי רק רגע לעולם האמנות, חכו רגע בצד, אני עכשיו עושה איזה מהלך של ברור. אז זאת אחת מהעבודות הראשונות, עבודה נקראת לידה, והדימויים שמופיעים בה בדיעבד התברר לי, כי כשעשיתי את זה לא כל כך הייתי בקיאה ולא כל כך ידעתי, אבל בדיעבד הסתבר לי שבעצם הדימויים שעסקתי בהם אלה דימויים ארכיטיפיים. עוד דימוי נוסף, אז כמו שאתם רואים, העיסוק איך מתעצבת דמות של אישה, מה זה אישה? אז האישה הייתה, היא גם גבר, היא גם אישה, היא גם חיה, היא גם סוג של היבריד, מה שמכיל את הכל. וזה נטוע בתוך סצנה, סצנה של שני שומרי סף עם הישיבה של הדמויות במרכז, ו... הזמן הוא זמן לילה. עוד עבודה מאותה תקופה, עוד סצנה לילית. עבודה הזאת נקראת מסע. אוקיי. כמו שאתם רואים, יש דמות האישה, היא דמות שחוזרת בעבודות האלה, דמות הציפור זה דבר שחוזר בעבודות האלה, שני העצים משני הצדדים גם כן זה אלמנט שחוזר, האור לילה, מסתורים הלילה גם חוזר, ויש איזו התארגלות של כל הדמויות האלה לכדי איזשהו סיפור ארכאי, שגם זה היה במחשבה של ללכת למקומות הקדומים, העתיקים, העתיקים בתוכי. זאת עוד עבודה, הטכניקה של העבודות האלה זה שמן על נייר, וגם כאן, שומרי הסף הפכו להיות עמודים, התנועה של הירח, שעת דמדומים, האור, הוא משהו שמאוד חשוב בתוך הסדרה הזאת, הוא אור של אווירה, אני מחפשת איזה מצב רוח, אווירה בעבודות האלה. במבט לאחור לעבודות, בתקופה הזאת, מה שאני שמה לב זה שהעבודות מתארגנות בסדר, שיש... זה לא משהו שאני מאמצת מאיזשהו מקום, אלא אני רואה שלאורך כמה שנים שאני עובדת, העבודות מתארגנות באיזה סדר מעגלי, ואז אני מתחילה לפרק את כל האלמנטים בתוך את כל האלמנטים של הציור הנרטיבי, של הציור הספרותי, ומחפשת את ה... לבנות מחדש
על פי עקרונות שמצאתי בתוך העבודה שלי, לבנות מחדש התארגנות של הציור. ובעצם מה שאני עושה כאן, אני לוקחת את הציפורים, אני לוקחת את דמות, במרכז מה שאנחנו רואים זה דמות של אישה שהתנסחה לראש, ידיים ושדיים, בשני הצדדים חלק מתוך העמוד האינסופי של ברנקוזי, ובעצם אני מתחילה לפרק את המבט בתוך הציור ולבנות אותו מחדש מנקודות מבט שונות, שהנקודות מבט שונות הן גם שפות שונות בתוך הציור. אם עד עכשיו מה שעשיתי זה היה ציור על נייר, נראות אריזה בדרך כלל מה שראינו עד עכשיו, עכשיו אני בונה קופסאות, אני מותחת בדים על קופסאות, הציור מקבל נפח ויוצא החוצה, והשאלה הנוספת שאני שואלת אז את עצמי, כאילו עד כמה אני יכולה למתוח את הציור, כמה אני יכולה למתוח אותו ולנפח אותו ועדיין הוא יהיה ציור ולא משהו אחר, וזו חלק מסדרה של עבודות שאני בונה ממש קופסאות גדולות, ואת מה שראינו, את כל מבנה הריקוד אני בונה על הקופסה, ואחר כך חלקים מהקופסה בעבודות אחרות אני מציירת את הקופסה בתוך ציורים אחרים, וזה מקבל מבט של רפלקסיה ושכפול הולך וגדל. אז מעניין אותי שדות, מעניין אותי מבנה, מעניין אותי חתך הזהב, מעניין אותי אור, מעניין אותי נקודות מבט, לפרק את הנרטיב ובכל זאת להישאר עם סיפור שלם, כאילו עם משהו שהוא שלם, ומה שהדימוי הבא שאני מתעסקת איתו זה הארנומנטיקה האסלאמית גיאומטרית. כשעבודות, כשאני רושמת את הגריד של הארנומנטיקה האסלאמית כמו שהוא, זה לא הספיק לי, ומה שאני עושה עם זה אחר כך, אני מכפילה את זה, מפרקת את זה ומוסיפה על זה גם את הרישום, כמו שאמרתי לכם, הרישום של הזמן, וגם עוד שרבוט, ובעצם מייצרת כמה רשתות אחת על השנייה, וכאילו עובדת באופן כזה שאני צריכה לראות את כל הרשתות האלה יחד כשאני עובדת, והופכת אותם למין תמונת, אני קוראת לזה תמונת מציאות. והתחלתי בסדרה חדשה שהתעסקה בנוף אורבני. נוף אורבני ובאיום שקיים באוויר. ופה עבדתי על שלושה דימויים במקביל. כמובן, זה על גשרים, על עמודי חשמל ועל מגדלי עזריאלי. והדימויים שמופיעים הם הכפלה של הדימוי, הדימוי שלם, הגשר שלם, פוטנציאל שלו והפוטנציאל קריסה שלו שנמצא באותו זמן. אתם רואים גשר גם שלם וגם קורס באותו זמן. זאת אומרת, הרשתות שהיו רשתות קונספטואליות בעבודות של הקודמות פה הם, או אם אתם רוצים, אורנומנטיקה פונקציונלית, אבל לא רק אורנומנטיקה פונקציונלית, אלא גם עם כל מה שמשתמע על קריסת הגשר, ספקי התקשורת, האינטראקציה, זאת אומרת, הכל נמצא בשלמותו ובקריסה, כולל מגדלי עזריאלי. אנחנו עוברים פה, אני כבר לקראת הסוף, לתערוכה האחרונה שהייתה לי פה בגלריה גורדון, שפה הגרידים הם שונים, יש את התנועה של השמיים, יש את התנועה שיוצאת מתוך העצים ומהדהדת בשמיים. אז אני אראה
דימוי נוסף, וזה הקור בדימונה. שכאן גם שוב פוטנציאל להרס והקריסה נמצא, וגם הציור כולו מצד אחד מוחזק ומצד שני מתפורר. אני מסיימת בעבודה שאני עובדת עליה, שעכשיו סיימתי אותה. טוב, אני סיימתי, יש שאלות?